פסוריאזיס, בעברית ספחת, היא מחלה דלקתית כרונית. בבסיס המחלה מספר תהליכים, וביניהם התחלקות מהירה של תאי האור ותהליך דלקתי משמעותי. המחלה פוגעת באחוז עד 3% מהאוכלוסייה. כיום ידוע שיתכנו מספר מחלות נלוות למחלת הפסוריאזיס, בעיקר כשהמחלה קשה, כדוגמת יתר לחץ דם, השמנה, סוכרת, מחלה לבבית ועוד. על המאפיינים, הגורמים ושכיחות המחלה בארץ ובעולם, בסרטון הבא. פסוריאזיס או ספחת בעברית היא למעשה מחלת עור דלקתית כרונית. פסוריאזיס יכולה להופיע גם אצל גברים ונשים והשכיחות היא זהה. היא מופיעה בכל גיל, למעשה מגיל מאוד צעיר עד גיל מבוגר, שאנחנו יודעים שיש גילאים שהיא יותר שכיחה, גילאי 20-30, גילאי 50-60. הביטוי הקליני הכי שכיח, שהוא גם הכי שכיח בילדים וגם במבוגרים, זה צורת הפלק, מה שאנחנו קוראים לה. זה הצורה שאנחנו רואים רבדים, אנחנו רואים פלקים לבנים, קסקס לבן על רקע שהוא אדום, שזה בעיקר שכיח במרפקים, בברכיים, בקרקפת, בגב. אבל למעשה צריך לזכור שיש לזה עוד צורות שונות. בין היתר למשל הפסוריאזיס הטיפתית, שזה פסוריאזיס שנקראת ככה בגלל שזה כמו טיפות, שהיא שכיחה יותר בגיל הצעיר, קשורה יותר לזיהומים סטרפטוקוקליים, זיהומים דלקת גרון. צורה נוספת שהיא שכיחה או פחות שכיחה, זה הצורה של הפסוריאזיס אינברסה, היא גם פחות מוכרת. זה הפסוריאזיס ההפוכה, שכיחה יותר בבתי השחי, בשיפולי הבטן, במפסעות. צורה נוספת, למשל, הצורה של פוסטולות, כמו שפוחיות קטנות עם ראש לבן, שיכולה להיות בצורה ממוקמת של כפות הידיים והרגליים, או בצורה מפושטת, שזה צורה קשה. יש את הצורה של האריתרודרמה, האור האדום, ממש כמו קביעה אחת גדולה. חשוב מאוד להכיר את מגוון הביטויים, על מנת שנוכל לעזור ולטפל, כי מגוון הטיפולים הוא מאוד גדול. אנחנו יודעים היום שיש מחלות נלוות נוספות. חשוב מאוד להכיר את זה, כי זה חשוב לנו כשאנחנו באים לטפל, ובעצם חשוב לנו לגבי העתיד. אנחנו מזכירים את הפסוריאטיק ארטרייטיס, מחלת הפרקים שיכולה להופיע בשכיחות של עד 30%. יש את הנושא של עלייה בשכיחות מחלות מעין דלקתיות. מחלות לב, אנחנו רואים שיש נטייה או בעיה למחלות לב איסכמיות למשל, בשכיחות גבוהה יותר. אנחנו יודעים היום שיש הרבה מאוד טיפולים שניתן לתת, החל מטיפולים מקומיים, טיפולים סיסטמיים. אנחנו יודעים שיש את הנושא של ים המלח, שפה בארץ אנחנו נהנים בזה במיוחד, או פוטותרפיה, שזה בעצם חיקוי של ים המלח, שבמצבים המתאימים והנכונים יכול להביא לאחוזי טיפול או תגובה מצוינים עם הצלחה מאוד גבוהה. אנחנו יודעים שיש את הטיפול הביולוגי למעשה, שנתן או שינה את פני הטיפולים, היום אנחנו יכולים לטפל בהרבה מאוד מחלות. פסוריאזיס יכולה להיות עם צורות שונות, מגוון ביטויים, אבל אפשר לטפל בכולם. צריך לזכור שהיא מחלה שהיא כרונית, אבל ניתן לשפר אותה בצורה משמעותית, שהיא לא מדבקת, חשוב לזכור את זה, ובעצם חשוב לפנות לרופא האור למען שיוכל לאבחן נכון ולתת את הטיפול המתאים.